שלום לכם, כאן יאיר ברלב. המדיטציה שאתם עומדים להקשיב לה מיועדת לכוון את התודעה שלכם, למשוך אליכם שפע והצלחה, לסייע לכם לשחרר אמונות מגבילות וחסמים המונעים מכם ליצור את השפע שלא אתם ראויים. אז עצמו את העיניים, קחו נשימה עמוקה, נשפו. קחו עוד נשימה עמוקה, נשפו. וכעת קחו נשימה עמוקה עמוקה ונשפו אותה לאט לאט החוצה. מלאו את הגוף שלכם ברגיעה, בנינוחות, בשלווה. הבחינו איך בכל נשימה אתם מושכים אליכם אנרגיה של שפע והצלחה. המשיכו לנשום והבחינו איך בכל נשימה אתם עולים עם עצמכם שלב נוסף למעלה. וכעת קחו את עצמכם והניחו אתכם באמצע שדה ירוק. ראו את עצמכם מוקפים בטבע, בעוצמת הבריאה. הבחינו איך אתם מחוברים אל המאגר האינסופי של תבונה, של יצירתיות ושל אהבה. המשיכו לנשום ולנשוף והבחינו איך הגוף שלכם בכל נשימה מתמלא בשלווה, בביטחון, באהבה. עלו בדמיונכם אירוע בחיים שלכם שבו אתם חווים הצלחה. אירוע אמיתי, אירוע שהיה, משהו מתוך החיים שלכם, רגע של הצלחה, רגע שבו הגשמתם את עצמכם, רגע שבו הפכתם חלום למציאות חיים. רואו את האנרגיה הזאת נכנסת אל תוך החיים שלכם. תנו לה מקום, תנו לה למלא כל פינה בתודעה שלכם, בהוויה שלכם, בגוף שלכם. רואו את הגדולים שאתם, את המופלאים שאתם, וזכרו שזה אתם. הבחינו בכך שיש בכם את היכולת ליצור מציאות, כל מציאות שתבחרו, בתוך החיים שלכם. אתם חלק מהבורא, אתם חלק מהבריאה. אתם אלו שיוצרים את המציאות שלכם, בעצם מי שאתם. הבחינו איך האנרגיה הזאת, אנרגיית ההצלחה, חודרת וממלאה כל פינה בגוף שלכם. כעת הרשו לה לצאת מכם ולמלא את העסק המופלא שלכם. כעת חזרו על זה פעם נוספת. עלו בדמיונכם אירוע מרגש בתוך החיים שלכם. אירוע של בריאה, של הצלחה. אירוע שבו יצרתם חלום למציאות. אירוע שבו יצרתם רעיון ונוכח בתוך החיים שלכם. אירוע שבו הבאתם את הגדולים שאתם אל מרחב החיים שלכם. הרשו לאנרגיית ההצלחה הזאת, העובדה שיצרתם יצירה כל כך מופלאה, הרשו לה למלא אתכם. למלא אתכם עד למעלה. והרשו לה פשוט להישפך מכם ולמלא את העסק שלכם. ושוב, נעלו בדמיונכם אירוע של הצלחה מרגשת בתוך החיים שלכם. הבחינו איך ההצלחה הזאת ממלאה אתכם. הבחינו כמה שאתם מצליחנים וגדולים ומופלאים ונפלאים. וזכרו שמייצרתם את זה פעם אחת בחיים שלכם.
אתם יכולים ליצור את זה עוד אין ספור פעמים. כן, גם היום. גם באתגר הזה שניצב בפניכם היום, אתם יכולים להכניס אנרגיה של הצלחה וליצור מציאות יש מאין. אתם מצליחנים. הצלחה ושפע זה חלק מרכזי בחיים שלכם. צרו בדמיונכם סמל להצלחה. הניחו את הסמל בראש גבעה מוריקה. וראו בדמיונכם שביל שמטפס מהמקום שבו אתם נמצאים. למעלה למעלה אל ראש הגבעה. התחילו לטפס בשביל. ואורך אתם מטפסים בקלילות וברכות. בכל צעד אתם רואים את עצמכם מתקדמים שוב ושוב במעלה הגבעה. האתגר של הטיפוס נעים לכם, פשוט לכם, קליל לכם. הבחינו שאם אתם נתקלים באיזשהו קושי בדרך, אתם רואים איך כל קושי הוא בסך הכל עוד הזדמנות לצמוח. הבחינו איך כל אתגר זו בסך הכל עוד מתנה. הבחינו שבאהבה שלכם, בעוצמה שלכם, בנחישות שלכם, אתם יכולים ליצור בחיים שלכם כל מה שתבחרו. טפסו אל ראש הגבעה ומזגו את עצמכם עם סמל ההצלחה שלכם. זכרו שאתם, אתם זו ההצלחה שלכם. כעת חברו את עצמכם עם הנשמה הגבוהה ביותר שלכם ובקשו ממנה להראות לכם את התכלית הגבוהה ביותר של העסק שלכם. בקשו ממנה להראות לכם את התרומה שאתם מביאים לעולם ולאנושות. בקשו לה להראות את המתנה שאתם לעולם. וכעת הגדירו בדמיונכם מטרה נעלה. משהו שאתם רוצים שיופיע בתוך החיים שלכם. איזשהו אפשרות חדשה שתופיע שם. איזשהו הזדמנות חדשה שתופיע בתוך החיים שלכם. איזושהי מתנה שאתם מזמנים לעצמכם. השלב הבא במסע החיים שלכם. ראו אותה בתור תמונה. כעת תבוננו בה מסביב. פשוט תקיפו אותה 360 מעלות. את תמונת ההצלחה שלכם. הבחינו בה ממספר נקודות ראות. תגידו לעצמכם, זה שלי. זה אני. זה בסך הכל עוד תוצאה בהוויה המופלאה שלי. זכרו שהמטרה הגבוהה שלכם, המתנה שאתם מזמנים לעצמכם, היא תוצאה של התרומה שאתם מביאים לעולם ולבני אדם אחרים. וכעת תגדירו לעצמכם יעדים. תשאלו את עצמכם כמה כסף אתם רוצים להרוויח בכל חודש בחיים שלכם. כן, העיזו להניח שם מספר. זה מביא בכם שקט ושלווה ורגיעה. משהו שנכון עבורכם ונכון לחיים שלכם. הגדירו את המספר הזה. כמה כסף אתם רוצים להרוויח בכל חודש או בכל שנה בחיים שלכם? וכעת דמיינו בתוך חלל הבטן שלכם מגנט, מגנט על, מגנט שמסוגל למגנט אליו כל מה שאתם מבקשים. ועכשיו ראו איך המגנט שלכם נדלק. פשוט תדליקו אותו וראו איך אתם מזמנים אל עצמכם כל מה שאתם בוחרים.
הגבירו את הווליום במגנט שלכם וראו איך השפע וההצלחה נמשכים אל החיים שלכם. הם פשוט נדבקים אליכם במין כלילות, במהירות, בפשטות. שאלו את עצמכם כמה אנשים אתם רוצים להשפיע בחיים שלכם. שאלו את עצמכם כמה מפיצים חדשים אתם רוצים לצרף השנה אל העסק שלכם. שאלו את עצמכם כמה לקוחות אתם רוצים שיופיעו לכם בעסק שלכם. אפילו את המגנט שבכם וראו איך המנהיגים, מפיצים ולקוחות נמשכים עליכם. ראו קווים של אור שמחברים ביניכם לבין המנהיגים בארגון הנוצר שלכם. תפנו אליהם. ספרו להם בדמיונכם איך אתם עתידים לשרת אותם. ספרו להם כמה טוב יהיה להם כאשר הם יהיו מנהיגים, מפיצים או לקוחות בעסק שלכם. חישבו שוב על הייעוד שלכם. חישבו שוב על היעדים שלכם. בננו ושאלו את עצמכם כמה כסף אתם עתידים להרוויח בכל חודש בעוד שנה מהיום. תגידו לעצמכם, כן, אני יכול. כן, אני ראוי. אני ראוי להגשים כל מטרה שאני מגדיר לעצמי. ערכית, רגשית או כלכלית. תראו איך אתם ממלאים את עצמכם בידיעה שכל מה שאתם מבקשים אפשרי לכם. שכל מה שאתם מבקשים פשוט מגיע אליכם. הרגישו כמה אתם נכונים, כמה אתם ראויים וכמה אתם יכולים להגשים את כל המטרות ואת כל החלומות שלכם. דמיינו את תמונת החיים שלכם בשיא ההצלחה. ראו בדמיונכם תמונה של הצלחה מרגשת, תמונה של הצלחה, איך אתם נוגעים ומשפיעים על חיים של אלפים רבים של אנשים. ראו איך ההשפעה שלכם חוזרת אליכם וממלאה את החיים שלכם בשפע ובהצלחה. ראו איך כשהעסק שלכם גדל, אתם צומחים. איך התפקיד שלכם צומח ככל שהעסק שלכם צומח. ראו איך בני אדם חדשים נכנסים אל תוך החיים שלכם. ראו איך אתם נוגעים ומשפיעים על חיים של רבים אחרים. אמרו לעצמכם, יש לי שפע ויש לי הצלחה. יש לי שפע של זמן, שפע של כסף, שפע של אהבה, שפע של רגיעה. ראו את עצמכם נינוחים ורגועים. יש לכם את כל מה שאתם צריכים. יש לכם את כל הזמן ואת כל המשאבים. לכל מה שאתם מבקשים, לכל מה שאתם בוחרים. הבחינו איך העסק שלכם פועל נהדר. אתכם וגם ללא נוכחותכם. הבחינו איך אתם נחוצים בדיוק במידה שאתם בוחרים. הבחינו שכשאתם לא שם, הכל עובד נהדר גם בלעדיכם. הבחינו כשאתם מופיעים, איך אתם מביאים לשם את הנהדר שאתם, את העוצמה שלכם, את השקט שלכם, את המתנות שלכם, את היופי שלכם, את הנוכחות שלכם, את ההשפעה שלכם. הבחינו איך יש לכם זמן להקשיב לעצמכם ולאהובים שלכם. הבחינו איך יש לכם את המשאבים להגשים את המטרות ואת החלומות הגדולים ביותר שלכם. הבחינו איך יש לכם את היכולת לתת לאהובים שלכם את כל מה שאתם בוחרים. הבחינו איך יש לכם את היכולת להשקיע בדברים, בערכים, במיזמים שחשובים לכם ושהופכים את העולם הזה למקום יותר טוב עבורכם ועבור הדורות הבאים. שאלו את עצמכם מה עוד אתם רוצים להיות או לעשות על מנת לשרת טוב יותר את העסק שלכם. איך אתם יכולים לשרת טוב יותר את המנהיגים, המפיצים או הלקוחות בעסק שלכם. ראו איך העסק שלכם גדל ומשפיע טוב על המוני בני אדם בכל רחבי העולם.
אתם נפגשים עם הזדמנויות נפלאות ובני אדם נהדרים בכל העולם. רוח העסק שלכם גדל גם בלעדיכם. ורוח הוא מכניס לכם שפע והצלחה גם כמעט ללא מאמץ נוסף מצדכם. רוח העצים שאתם בונים ממשיכים ומניבים לכם פירות למשך שנים. רוח אתכם תומכים ברשת המפיצים והלקוחות שלכם. ורוח רשת המפיצים והלקוחות שלכם תומכת בכם. דמיינו עוד ועוד תרומה שלכם לאנושות. עוד ועוד שפע זורם לחיים שלכם. ככל שחולפים הימים אתם רואים עוד ועוד דרכים לשרת את המפיצים ואת הלקוחות שלכם. בכל יום שחולף אתם מתקרבים קרוב יותר אל הייעוד הגבוה ביותר שלכם. אתם חווים פוטנציאל אינסופי ואתם גדלים לתוכו בכל יום עוד ועוד ועוד. אתם חווים הצלחה בכלילות ובענה. דמיינו לעצמכם גשם של שפע והצלחה שיורד עליכם. וראו את עצמכם טובלים בים של שפע, כסף והצלחה לכל הכיוונים. ראו את עצמכם עושים את מה שאתם אוהבים ואוהבים את מה שאתם עושים. ראו את עצמכם עוזרים לרבים אחרים. ראו את עצמכם מעוררי השראה. ראו איך אתם משפיעים, נוגעים בחיים של בני אדם אחרים. ראו איך אתם מגנט לשפע ולהצלחה בחיים שלכם. ראו איך אתם ממלאים את החיים שלכם באור, באהבה, בשפע ובהצלחה. וראו איך כל אלו באים לידי ביטוי במציאות הכלכלית שלכם. ראו איך אתם בונים בתים יפים, ואיך כסף וזהב ירבה לכם. וראו אתכם, ראו אתכם, הופכים את העולם הזה למקום טוב יותר, עבורנו ועבור הדורות הבאים. הקשיבו למדיטציה הזאת 30 יום ברציפות, פעמיים ביום, בוקר וערב. אפשרו למדיטציה הזאת ליצור בתודעה שלכם מרחב לצמיחה, לשפע ולהצלחה. תבחינו איך המדיטציה הזאת מסייעת לכם לזמן לחיים שלכם את השפע, ההצלחה, הערכית והכלכלית. שאתם בוחרים ואתם ראויים.